שלום. שלום. מי נוסע? אני. נוסע עם עוד מישהו? לא, רק אני. אלה כל המזוודות? כן. ארזת לבד? כן. היה איתך עוד מישהו בזמן שארזת? לא. מישהו נתן לך משהו להעביר? לא. חבילה, פתק? לא. גם לא מתנת פרידה? לא. מישהו הסיע אותך לשדה התעופה? לא. מישהו בא להיפרד ממך? לא. לא. אף אחד. שער שבע, נסיעה טובה. נא לא להשאיר. תודה.